הזוהר הקדוש דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בעמוד בזוהר החדש יתרו, עמודים ס"א עד ס"ג, שיעור מספר 21. בשיעור הזה מלמד אותנו הזוהר הקדוש על סימנים של סרטוטין דמצרה. הסרטוטין הן רשימות שיש במקום הרצון של האדם שנקרא מצח. היות והמצח הוא מרכז הרצון, אז תאמר לי מה רצונך ואומר לך מי אתה. ואיך אני אדע מה רצונך? לפי הרשימות שהתרשמו מהתענוגות שהיו לך ברצונות. כי אם היה לך רצונות והשתמשת בתענוגות ברצונות האלה, אז הם יותר הוא בך רושם. והרושם הזה שניכר בך הוא קובע מי אתה. לכן, כשמסתכלים על סרטוטין במצחה, במצח, אז אפשר לדעת מי האדם. אמר לנו קודם על אדם שהעין שלו אחת היא אטומה. דהיינו, ההסתכלות שלו היא לא בדרך של קו אמצעי, אלא רק בדרך של אחד העיניים, ולא אמר לנו איזה. וגם אמר לנו שיש לו מום לבן אדם הזה. ויש ג' קווים העוברים מצד אל צד, וזה לכאורה דבר טוב, אבל אחד קטן שעובר, ולמה האחד הזה הוא נבדל מג' הקווים? למה יש דברים שיוצאים מהעבודה של ג' קווים שהולכים לרוחב? גם יש לו רושם אחד עולה מעינו כנגד אוזנו. עין למדנו זה חוכמה, אוזן זה השפעה. ולמה אומר עולה מהעין לאוזן, אם כבר עולה מהאוזן לעין? שערותיו תלויות וקשות, שערות הנפש שלו הן קשות, וגבות עיניו הן גדולות, דהיינו מה שמגן. יש לו גם איזה שהן הגנות של גבות העיניים, שגבות אמרנו שזה עניין של הסתרה, של הגנה, של חסדים על העין. אומרים על האדם הזה שאימו הלכה בכשפים, וזה בעיקר כנראה בגלל הסימן של רושם שעולה מעינו עד אוזנו. כשהוא היה במאה ויצא לפרשת הדרכים בלילה, דיינו הייתה יצאנית. כשהוא נולד, בבית השנים הראשונות, שזה זמן היניקה שלו, שהיה צריך לקנות בזמן הזה את הכוח של התנועה העצמית שלו מצד עצמו, הוא כמעט ומת, נחלש כוחו. ואמו עשתה עליו כשפים בלילה, דיינו הגדילה את כוח הרצון שלו. האיש הזה הוא איש מאוד חיצוני, הוא בשמחה, אבל אין בו אמונה. אין בו נקודה פנימית שמעוררת אותו, אבל יש לו שמחה מבחוץ. הוא משבח את עצמו במה שאין בו, למה? כי זה לא משנה אם יש בו או אין בו. הדברים מבחוץ הם מה שחשובים. כי האימא, שהיא הבסיס של הנקודה הפנימית שבו, לא קיימת שם. הוא גבר רוח, מדבר רעות, ודברי עתק, דהיינו דברים מוגזמים, הוא נדיב ואינו כלאי כלל. מה זאת אומרת שהוא אינו כלאי? הוא לא קמצן. הוא לא קמצן כלל. הוא לא קמצן כי האמת היא שאין לו משהו משל עצמו באמת. הוא לא יודע להעריך דברים. הוא בעל ניוף, הוא מצליח בהתחלה, אבל ההצלחה הזאת לא נמשכת. לשונו חדה, וכל זה, הוא רוצה להשיג בלשון את הדברים, אבל הוא אדם לא ישר.
ואם במצח שלו, דיינו ברצון שלו, יש קו אחד עווה במצחו, זאת אומרת שיש לו רצון עמוק שמוביל אותו, אז העומק ובית קרבים קטנים, אז אותו רצון עמוק הולך בקשופים כי הוא מחפש משהו שהוא מעבר. ואימו כבר עשתה בעדו, זאת אומרת שיש לו גם שורש של אותו כישוף שבא מצד הנקבה. האדם הזה הוא גס רוח, אבל אין בו רק כלל. הוא קמצן, אין בו מעט ניאוף, הוא שנון בלשונו. אם יש בשפה שלו רושם אחד שהוא אדום ביותר, ושערה אחת באמצעו, האצבעות של רגלו השמאלית, מהן מקומטות, מהן זקופות, ומתפשטות, עיניים זוות ירוקות המורידות תמיד דמעות, האיש הזה נדבק באות פה, שזה צורת הנחש ששם ראשו פנימה, אבל אות רש, שיות הגאווה, אינה מתיישבת בו, ונותן בו עוד סימנים. אומר על אדם זה שהוא הולך בכפיפת ראש, כמו הפה, שהיא נדבקה בו. כי יש בו משהו בסיסי מבפנים שהוא מוסתר. כי הוא מגימל בעלי הרשימות מתולדות בעלי הצעת. הוא לא הצעת, אבל מתולדות בעלי הצעת. דהיינו שהוא, הכוח של הצעת, השלילה שלה היא להוציא את האדם מהמחנה. והיום, זו אחת המחלות הקשות ביותר שיש לעולם, צרעת. חושבים שאין צרעת היום, אבל יש צרעת. מה זה הצרעת? צרעת זה בא מלשון הרע ומוציאה את האדם. על מה הוא מדבר לשון הרע? על הבורא. מה הבורא רוצה? את הכלל, את השכינה הקדושה. והוא מדבר לשון הרע ולא רוצה את הכלל, רוצה את הפרטיות שלו. אז אומרים לו, תהיה לבד. הוא שמח בכל דבר, צוחק תמיד, מבחוץ הכל נראה יפה ונחמד. הוא גם בדרן, כולם צוחקים מהדברים שלו. הוא קמצן בביתו, אבל לאחרים לא אוכל. הוא לא קמצן לאחרים, למה? כי החוץ הוא צריך לראות נחמד ובסדר וטוב. כי העיקר שאוהבו אותו. הוא לא מתבייש בדבריו, אפילו שורש שצוחקים עליו. העיקר שהוא היה במרכז. הוא נועף. שערותיו אדומות מעט, כי אדום מראה על ניוף. והם אינם חלקים השערות ואינם מקומטים. כי גם זה לא נותן לו דבר ישר ואמיתי. אם גמל קווים במצחו, שוברים מצד אל צד, ולא רק אחד דווה ושתיים קטנים, לא אם יש לו ארבעה קווים, אלא ג' קווים שעוברים מצד אל צד וג' קווים קטנים שאינם עוברים. כל שאר הסימנים יש בו, יש זה, יש לו פגם ויש לו רושם בעינו. מה הרושם? קרה אצלו משהו וזה מפתיע. איזה סימן נותן לנו הזוהר הקדוש? אדם שהיה צד הציפורים, דהיינו התעסק ברוחניות, עשה לו בלי כוונה עם העץ שהיה מושיט לציפורים, עשה לו סימן, נהיה לו סימן מהעץ. איזה עץ? איזה עץ מדובר פה? ויש לו רושם של מכה על עינו השמאלי, למעלה מגבות עיניו לאורכו. מן צלקת כזאת. עץ כמובן, הכוונה לעץ הדעת, שהיה מושיט לציפורים, דיינו לרוחניות שלו, את הבחינה של ההשתקעות העצמית, אז עשה לו סימן, זה עשה לו צלקת, כי מטבעו לא היה כזה. אבל הוא הביא את עצמו לזה על ידי החטא. נתאים בן אדם חטא, וניתן לו צלקת. האיש הזה מצליח לכלכלתו ולכלכלת ביתו, אבל הוא לא מצליח לאסוף כסף הרבה.
הוא עושה אבל אחר כך נחלש ונכשל. הוא נאמן אבל לא כל כך. למה? הוא נאמן בדברים קטנים, אבל אם באים דברים גדולים הוא לא יכול להיות נאמן בהם. הוא בא לשון הרע וגם הוא הכל צוחקים מדבריו, אבל אם פיו גדול ושפתיו גדולות, זאת אומרת שיש לו תאווה גדולה, אז הוא יוכל להתגבר על הדבר, ובגלל נאמנותו הוא יהיה אדם שהוא טוב לשותפות. פה גדול ושפתיים גדולות מראות על תאווה, ומי שמשתתף עמו מצליח בכל דבר, והוא גם כן מצליח, והוא טוב לכל שותפות. אני יודע שהשיעור הזה הוא שיעור לא של עיון, לא של חידוד שכלי, לא של קודם ונמשך. דברים הנאמרים, אני לא יודע כמה אפשר לתפוס בהם. ונעצור פה, כי סיימנו את הדף.